עם חבר הכנסת חנוך מלביצקי מהליכוד. שלום אדוני, בוקר טוב. בוקר טוב. תודה רבה שהתייצבת. בשמחה. תגיד, אנחנו נורא פסימים לגבי הרפורמה המשפטית. מה זה אנחנו? אני מכוון חלק גדול מהצופים שלנו וגם אני. חושבים שנוצרה איזה משוואה חדשה שבו תמורת הפסקת ההסתה והטרלול והטירוף שאנחנו חוזים בו, הממשלה תעכב, תקפיא, תדחה וכולי את הרפורמה, ועוד אנחנו חוששים בפניו, שאלה ארוכה שבסוף אתה תיתן תשובה מפורטת כמובן, שהיה והרפורמה הזאת באמת תעבור בכנסת, בג"ץ לא ייתן לה שנייה אחת לנשום, יקפד את ראשה, אולי אפילו יבקשו לצאת ממר נתניהו לנבצרות, הקיצר הולכים להפוך עלינו את כל השולחן. איך אתה רואה את הדברים? תשמע, אי אפשר להתייחס לדברים הללו בלי להתייחס למה שקרה אתמול, ומה שקרה עם עורך דין חודק מוקדם יותר השבוע. והדבר הזה, מעבר להיותו חמור בצורה מטורפת, אם היה איזשהו קטליזטור שהיה צריך לתת ולא היה, שהרפורמה הזאת צריכה לעבור, זה קרה אתמול. והדבר הזה, אני אומר לך בצורה מאוד ברורה, הרגשה שלי, ואני יושב שם בדיונים מדי יום. אני יודע שאתה, אני רואה אותך גם מאוד מעורב, מאוד דומיננטי אפילו. לא יהיה הפסקה. הפסקה לא תהיה. לדבר צריך, חייבים לדבר, כמו שמדברים תמיד. ברור לחלוטין שהרפורמה, איך שהיא נכנסת ואיך שהיא יוצאת, זה לא אותו דבר. שום חוק במדינת ישראל הוא לא אותו דבר. אבל המחשבה העקומה מצד אחד להפסיק כאיזשהו תנאי, בגלל איזושהי אלימות או איום בקריאה בעם, ומצד שני בכלל לקחת את זה מחוץ לכנסת ולהעביר את זה לבית הנשיא או לכל מקום אחר, זה לא יהיה. בואו לוועדת חוקה, תדברו, כמו שעושים בחוקים אחרים. אבל שנחצ... טוען הצד השני, אנשים כמוך, בטח כמו שמחה רוטמן, לא נותנים לדבר. זה רק מס שפתיים, אתם יושבים שם, נותנים להם ללהג משפט, ואז סותמים להם את הפה, או זורקים אותם מהדיון, ובכלל אין דיון, אז... לי היה ויכוח עם שמחה רוטמן, אני טענתי שהוא יותר מדי סובלני כלפיהם, מכיוון שמה שקורה היום, ואפשר לשים לב לזה, החבר'ה של האופוזיציה לא באים לדבר. הם באים לעשות פרובוקציות, יש כאלה שברור, שמגיעים, נכנסים, שתיים, שלוש, זה בשביל שיוציאו אותם, זה המטרה שלהם, הם לא נותנים לדבר, מוציאים אותם, ואז הם עומדים בחוץ, הנה, זרקו אותי. זה, יש כאלה שזה פשוט השיטה שלהם, הגיע יריב לוין פעמיים או שלוש כבר, אני חושב, והם מתפרצים עליו וצורכים עליו בחצי עמוק כזה, ושר המשפטים שם יושב, והם פשוט מנסים לייצר דלגיטימציה לכל התהליך. והדבר הזה לא יעבוד, אנחנו נמשיך בשלנו. אלה שבאים כן לדבר, פרופסור שמעון שטרית ומודריק, ושמעון שטרית שהיה שר המשפטים, ומאיר שטרית, סליחה. והגיעו שם עוד כל מיני פרופסורים מבר אילן, מכל מיני דברים כאלה שהם נגד הרפורמה. וזה בסדר גמור, אבל הם מדברים, ואתה יודע, גם לי הם פתחו כל מיני דברים, אולי אפשר לעשות ככה, אולי אפשר לעשות אחרת, אבל הדרך זה הידברות בוועדת חוקה, בתוך הכנסת. לא יהיה... איזה נקודות לדעתך יש מקום להתגמשות, אם בכלל? ההתגמשות צריכה להיות, אני חושב, מתוך ראייה כוללת של מה אנחנו מציעים כמכלול. למשל, בוועדה למינוי שופטים, אני חושב שעל הוצאת נציגי לשכת עורכי הדין, אנחנו בטח רואים את זה סביב כל מה שקורה לאחרונה, לא צריך להיות שום פשרה בנושא הזה. את מי ממנים, אם זה חברי כנסת, או אולי איזשהו סוג של נציגי ציבור אמיתיים, לא עסקנים, שמשתמשים בזה אחר כך כאיזשהו כלי, זה אולי משהו שאפשר לחשוב. אבל שוב, צריך להסתכל כמכלול ומה מציעים. תבואו, תגישו הצעה, תבואו, תגידו, אנחנו רואים את המערכת המשפטית ככה. אומרים שכולם מסכימים, דרך אגב, כמעט כולם, סליחה, על הצורך שצריך רפורמה. אבל אומרים, אז לא ככה. בסדר, מה זה לא ככה? בואו תגידו. בואו תפרסו משנה ונתחיל לדבר. אי אפשר לבוא ולהגיד לא, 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 כל דבר. זה לא עובד. שבוע נמת את הנאום הראשון שלך בכנסת. בוא נראה. קטעון. אין שום מקום לחשוב או לדון על מסירה נוספת של חלקים מארץ ישראל. מחובתנו לחזק את ההתיישבות בכל חלקי ארץ ישראל, להחזיר את המשילות ולטפל ביד ברזל בגל הלאומנות הערבית שמתרגש ורוכש כאן בשנים האחרונות. אין ולא יכולה להיות פשרה עם הטרור ותומכיו. אסור להשלים עם הטרור, אסור לנרמל תמיכה בטרור, ויש לפעול בנחישות כנגד הטרור ותומכיו מבית ומחוץ. אז אנחנו מייסדים, מייסדנו פה איזושהי מסורת, שבה אנחנו חברי כנסת, אתה יודע, שפחות מוכרים לקהל, אנחנו נותנים להם את הבמה כדי לנסות... אז בוא, ספר לנו קצת על עצמך.
תציג את עצמך בפני הקהל של ערוץ 14, למי שפחות מכיר. טוב, לי קוראים חנוך דוב מלביצקי. אני קרוי על שני הסבים שלי, שניהם אנשי אצל שלא הכרתי אותם. אחד מהם הוא בן טובים שבא מפולין, היה לוחם אז באצל, נפצע כמה פעמים, ואחרי שקמה המדינה הוא סירב לקבל פנקס אדום, ולכן היה לו קשה מאוד למצוא עבודה, והתיישב מאחורי הגה של המונית, וככה הביא פרנסה הביתה עד סוף חייו. סבי השני, פרופסור חנוך מלביצקי, היה אבי, אחד מאבות רפואת הטראומה בארץ, גם באצל, הוא היה מטפל בכל פצועי המחתרות שאי אפשר היה להביא אז לבית חולים בגלל הבריטים, היה חירוג לב מוביל, היו מגיעים אליו כל מיני מנהיגים ממדינות ערב, שחלקם עד היום אין לנו קשרים איתם, כי שמו היה מאוד ידוע, וב-21 לפברואר 1970 הוא נרצח בפיגוע של מטוס סוויסר שהתפוצץ באוויר, 47 אנשים נהרגו והוא ביניהם. זה הבית שגדלתי בו, פחות או יותר, ירושלמי במקור תושב פתח תקווה, הייתי שם המשנה לראש העיר, עד שנכנסתי לכנסת, מרצה באוניברסיטת חיפה בחוג ליזמות ומנהיגות חברתית, שימשתי כראש מטה מנכ"ל משרד האוצר בתקופה של ישראל כץ, הייתי יועץ מיוחד בוועדה למינוי שופטים מטעם הליכוד, תואר ראשון משפטים, תואר שני היסטוריה של עם ישראל. בקיצר בבון ביביס טיפוסי. לגמרי. פשוט ככה. פשוט בבון. מה שהיה המשך של אדם נהדר, כישורים, הסמכה, מיומנות, השכלה, הישגים, שנמצא שם בגלל יכולתו לצרוח, נכון? כן, אני זוכר שבערוץ, ברעיון הראשון שעשו לי בערוץ הכנסת, אז אחת מישהי שם מפלגת העבודה, היא הייתה ברשימה, היא לא נכנסה, אמרה, אתה דווקא. כן, זה המשפט. שתי המילים הכי שכיחות כשמדברים איתי. אתה אבל לא, אתה דווקא. כן, אז אתה דווקא. תגיד, אם הייתי אומר לך, בתום הקדנציה, אם היית רוצה לסמן לעצמך חוק או שניים שאתה אומר, אני רוצה שהם יהיו רשומים על שמי, או מהלכים שרשומים על שמי, מה יהיה המהלך הזה או החוק הזה, אחד או שניים שתרצה לראות רשומים על שמך? חוק אחד זה החוק שמעניק חסינות מבצעית לכוחות הביטחון. זאת אומרת, העניין שהיום טובי בנינו יוצאים לפעילות מבצעית, ואחר כך הם צריכים, אם משהו שם קורה לו בסדר, צריכים להתחיל לקחת עורכי דין במאות אלפים ולהתמודד עם אולי תיקים פליליים. זה בעיניי מצב שלא יכול להיות. צריך להיות חסינות מבצעית, וצריך להיות ועדה מיוחדת של משרד הביטחון, שמחליטה שבמקרים מסוימים אולי ראוי להסיר את החסינות ולהעביר בדין הפלילי. אבל ברירת המחדל צריכה להיות דין משמעתי ולא הטרפת שיש היום. זה דבר אחד. דבר שני, שזה הבייבי שלי, אם תרצה, שבגלל זה בעצם נכנסתי לפוליטיקה, אני רוצה להקים, שתהיה במדינת ישראל רשות ממלכתית שתטפל בקרע שיש בעם ישראל. רשות לאומית שתטפל בחיבור העם מחדש סביב העקרונות של עם ישראל, ארץ ישראל, תורת ישראל. מה שקורה בינינו זה מטורף. מטורף. ממש גורם לי לא לישון בלילה, וזה הדבר שאני מאוד מיינדד אליו. הרפורמה תעבור? בעזרת השם. כמו שהיא? שינויים יהיה בטוח, אבל הרפורמה תעבור. תראה, ראש הממשלה, בשיחה הראשונה שלו איתי, אומר לי, אתה מוכן? יהיו מאות אלפים ברחובות, לא יעזבו אותנו. אתה מוכן לזה? אמרתי לו, בטח. אני מאוד ברור אותי שזה יעבור. הכנסת, חנוך מלביצקי, הליכוד, מאוד התרשמתי. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה על נוכחותך.